אני לא סובל את זה, אני לא סובל את המוזיקה הזאת יותר. היי אבא, זה הפטיפון החדש של אלווין, יש לו רק תקליט אחד. אני שומע, הוא ניגן את התקליט הזה כבר 1,000 פעמים אולי. לא אבא, הוא ניגן אותו רק 67 פעמים, ספרתי את זה. 67 פעמים רק מהבוקר? הנה בא עם 68. הראש שלי מתפוצץ. שלי התפוצץ. אולי אפשר לעשות משהו לעצור את אלווין. אבל אני שונאת להתלונן לאימא שלו. אהה, מצאתי. לולו, אם תשכנעי את אלווין לשבור את התקליט הזה, אני אתן לך שקל אחד. 5 שקלים, אה? אני אנסה אבא. זה נכון שאלווין אוהב לשבור דברים. תשאירו את זה ללולו. אבא, ניסיתי. את הבת הכי נהדרת שאבא היה מבקש לו. אבל אבא, אני... הנה. וואו, תודה רבה. אבל התקליט הוא בלתי שביר בכלל. אולי התקליט הוא בלתי שביר, אבל אני בטוח שהפטיפון כן שביר. הפטיש והמברג שלי. זה ודאי יספיק לזה. את יודעת איך בנים צעירים אוהבים לפרק דברים, לראות מה יש בפנים? רק תשאלי את אלווין מה יש בתוך הפטיפון שלו. בסדר, אבא. אני עדיין מקבלת כסף? תקבלי 2 שקלים אם הוא ישבור את הפטיפון שלו. בסדר, אבא. אני אנסה. אלווין ממש יודע איך לגרום למאומה. ובכן זהו זה, לולו הרוויחה את הכסף שלה הפעם. אבא, תראה מה אלווין עשה לכלים שלך. זה בסדר לולו, זה שווה את זה בשביל השקט והשלווה הזאת. יאו, מה קורה פה? הוא שבר את הפטיש כשדפק על הרדיאטור והוא כופף את המברג כשהוא דחף אותו לחור של המנעול. אבל הפטיפון? הוא לא נגע בפטיפון שלו בכלל, אבא. אני לא יכול לסבול את זה יותר. אני סוגר את כל החלונות. איזה רעיון טוב. הייתי צריך לעשות את זה מזמן. זה נשמע כאילו זה נמצא פה בתוך הבית. הבאתי את הפטיפון החדש שלי לכאן שתוכלו לשמוע קצת. ניסיתי להגיד לאלווין שאתה שומע את זה כל היום, אבא, אבל הוא לא מקשיב לי. תקשיב, אלווין יקר, זה פטיפון מאוד נחמד, אבל אולי אתה... את אוהבת את זה? אז נגן את זה שוב. בסדר, יקירי, אבל רק עוד פעם אחת. הוא אמר שהוא ינגן את זה רק עוד פעם אחת. אני אטפל בזה בעצמי. אלווין, תכבה את הדבר הזה. מה קרה לך? אתה לא אוהב מוזיקה? אלווין, כמה כסף הפטיפון הזה עלה? אמא שלי שילמה 20 שקל בשבילו. אני אתן לך 40 שקלים בעבורו. אבל אתה יכול לקנות אחד כזה בדיוק בפינה, רק ב-20. אני רוצה את זה. אוקיי. וואו, תודה, מר מופת. 1, 2, 9, 10, 7. 40 שקלים זה מחיר קטן לשלם בעד שקט ושלווה. ועכשיו אני חושב שאני הולך לי לנמנם. אני חושבת שגם אני אשכב לי קצת. אז אלווין,
מה אתה הולך לקנות בכל הכסף? אני לא בטוח. אלווין, אתה רוצה לקנות קצת ממתקים? ה? לא. חכה לי. אלווין! אלווין! לא חשוב. חכי! אני יודע מה אקנה. אני הולך ל... מה בדיוק קורה פה? אני לא חושבת שלתת לאלווין את כל הכסף היה חכם אבא! הוא קנה עוד שני פטיפונים! החוצה! החוצה! צאו החוצה! עכשיו! הוא פשוט מקנה כי לי שני מכשירים ולא יש רק אחד!